כמו כל סטודנט לעתיד, גם אני החלטתי לחפש איכן ללמוד. באמצע הדרך בין חיפה לתל אביב, ממש באמצע השרון, נמצא המרכז האקדמי רופין. היום אני אברר מה ואיך אפשר ללמוד כאן, ולאיזה מקומות עבודה יכול להגיע מי שלמד ברופין. רופין הוא אמנם בית ספר יחסית צעיר במדעי ההנדסה, אבל בית ספר שראוי ולאט לאט הולך ורוכש את המוניטין שלו. אנחנו מקיים תוכנית בהנדסת תעשייה וניהול. יש לנו תוכנית בהנדסת חשמל ואלקטרוניקה. יש לנו תוכנית בהנדסת מחשבים והנדסה רפואית. איפה אתה למדת למשל? אני בוגר הטכניון מלפני 45 שנה. אז בתור דמות שבאה מהטכניון והייתה שם כל כך הרבה שנים, מה גרם לך לבוא לכאן? רופין ראשית כל הוא מוסד קטן. כמוסד קטן יש לו את היתרונות. יש לנו יותר זמן להקדיש ולתת תשומת לב לכל סטודנט וסטודנט שלנו. יותר להיות בחזית הידע, בחזית המדע, בחזית ההנדסה, וכמובן שברגע שתסיים את הלימודים, זה יכול לתת לך גם כן יתרון על בוגרים של מוסדות אחרים, שאתה יותר מתקדם, מכיר יותר את חזית הידע לעומתם. המעבדות שלנו הן מאוד מתקדמות בכל התחומים. מה שאתה מחזיק ביד, למשל, זה מוצר הכי מתקדם של החברה הזאת, ואין יותר מתקדם ממנו בארץ, ובשום אוניברסיטה בעולם לא יהיה מוצר מתקדם, כי זה המילה האחרונה של הטכנולוגיה. יש מחלקה אחת לחשמל ומחשבים. כן. תחת המחלקה הזאת יש שלושה מסלולים. מסלול אחד, חשמל ואלקטרוניקה. מסלול שני, מחשבים. מסלול שלישי, הנדסה רפואית. הנדסת חשמל ואלקטרוניקה היא נותנת תמונה רחבה יותר. היא לא מתמקדת בנושא מסוים, היא נותנת ספקטרום מאוד גדול של תחומים. בשנה הרביעית הסטודנטים כאן יכולים להתמחות במחשבים, או בעיבוד אותות, או בתקשורת, או ברפואית. יש להם מספר התמחויות שהם עושים, אבל זה עדיין ספקטרום מאוד גדול בתחומים מאוד שונים, כדי שאחרי זה פוטנציאלית בתעשייה, הם יוכלו לעבוד במגוון כמה שיותר גדול. הנדסה רפואית זה הנדסה שמתעסקת במכשור רפואי ומערכות מידע רפואיות. למעשה בכל הדברים שאתה מתעסק ורואה בבתי חולים, הם דברים שקשורים להנדסה רפואית בצורה מאוד הדוקה. מה זה כל המכשירים האלה? זה נראה לי מאוד מעניין האמת. המערכת שאתם רואים כאן היא מערכת שנבנתה על ידי סטודנטים כפרויקט גמר. המערכת הזאת מסוגלת או צריכה לבצע הדמיה של פנים הגוף באמצעות אור שמוקרן אל תוך הגוף ומוחזר ממנו. בעולם של היום שחיי האדם הולכים ומה שנקרא תוחלת החיים הולכת וגדלה, הנדסה רפואית היא הנדסה, הייתי אומר, גם קשורה למה שנקרא היום הנדסה מצילת חיים. אז אין הבדל בין זה שאני אלמד ברופין הנדסה או נגיד בטכניון בכל מקום אחר? תוכל להיות בר תחרות לכל בוגרי הטכניון בשוק העבודה. אני יכול להפנות אותך לבוגרים שלנו בחברת נייס, ב-ECI, ב-General Electric, וחלקם אפילו כבר הגיעו לעמדות מפתח במפעלים האלה. אחרי שראיתי את המעבדות ופגשתי את הסגל, יצאתי לבדוק איפה יכול לעבוד מהנדס שקיבל את התואר במרכז האקדמי של רופין. אנחנו מעסיקים מהנדסים מכל תחומי ההנדסת אלקטרוניקה והמחשבים. יש לנו פעילויות של תוכנה, פעילויות של חומרה, אנשי רדיו. כמה מהנדסים למעשה עובדים פה? היום עובדים בסביבות 1,000 איש. יש לנו כאן גם בוגרים של מכללת רופין. גם בשלבים של הלימודים אנחנו מעסיקים סטודנטים. זה דברים שבהחלט משלימים את מה שרואים בלימודים בפן היותר אקדמי שלהם. אני חושב שרופין היא בהחלט מכללה מצוינת, ואם אתה תסיים את הלימודים שם, יש לך סיכוי טוב למצוא עבודה. אני שמעתי שיש לך ניסיון טוב עם בוגרים של רופין ובכלל עם המוסד הזה. הסיפור התחיל למעשה בשנת 2000 בערך. כשהגיע אליי איזשהו סטודנט ונקלט לעבודה, ראיתי פוטנציאל, שאלתי אותו איפה אתה לומד, הוא אמר ברופין.
בהמשך הדרך הוא הוכיח גם את עצמו, גם עשה אצלנו פרויקט. אתה למשל, איפה למדת? אני למדתי באוניברסיטת תל אביב. אתה ממש רואה הבדל? אני רואה הבדל אדיר. עצם הפרויקט שלהם זה כניסה לתחום. הם גם נחשפים לא רק לחומר התיאורטי, הם גם מתחילים לממש. בצורה הזאת הם גם נחשפים מה עושות חברות הייטק בטכנולוגיה. יש להם ראייה הרבה יותר רחבה מאשר סטודנט שבוגר מוסד אקדמי אחר. אין ספק שהצרכים בתחום הביו-הנדסי, בתחום ההנדסה הרפואית, הם ילכו ויגדלו. בעודנו מדברים כעת, מפתחים כבר מכשיר חדש מדור חדש. אנחנו נמצאים בקשר הדוק עם רופין, וגם קלטנו עובדים לכאן. אז אתה כמהנדס רפואי, עם היכולות שלך לפתח החל ממכשירים כאלה של הדמיה, או מכשירים טיפוליים אחרים, או כל דבר אחר, זה תמיד דבר נצרך, ולכן תמיד נזדקק לשיפור איכות החיים שלנו. וכסף יש בזה? יש בזה משכורת פנטסטית. אז אני חייב להגיד שזה נראה טוב, אבל לפני שאני מחליט, רציתי לשמוע מה יש לבוגרים שלמדו כאן לספר לי. מה נתנו לך ברופין שגרם לך לבוא לכאן ולהצליח? רופין נתנה לי את הכלים להתמודד גם בפן ההנדסי וגם בפן הניהולי ולהתקדם בסולם הדרגות בפלקסטרוניקס. סטודנטים שהגיעו לפה ממכללות נתנו יותר מאשר אנשים שהגיעו ממקומות אחרים. בתור בוגרת, כולם עובדים במקומות נחשבים, בתעשייה ובהייטק, ואין שום הבדל בין בוגר של רופין לבוגר של אוניברסיטאות בהסתכלות של המקום עבודה. את למדת פה, את אומרת? אני למדתי פה, כן. מה למדת? למדתי הנדסת מחשבים. מחשבים? וואו. ומה את עושה היום? היום אני מסיימת תואר שני בהנדסת חשמל באוניברסיטת תל אביב. אחרי שאני בתל אביב כבר 3 שנים, אני יכולה להגיד לך שהיחס אישי שיש פה, זה משהו נפלא. אם יש לך בעיה עם שיעורי הבית, אתה יכול לגשת למרצה והוא עוזר לך. זה משהו שהוא שונה לחלוטין מתל אביב. הסיבה שאני אוהבת את רופין, שיש כאן הרגשה כמו בית. אני צריכה את הרגשה של החמימות וה... גימל. שיש ביום שלישי כל פעם משהו כיפי. הסגר האקדמי ממש מתאמן. התחתנתי עם בוגר מעליי, ששנה מעליי. הוא גם עובד בתחום, הוא מוביל איכות בחברת אלקטרוניקה מאוד גדולה. וכן, מצאתי את אהבת חיי כאן ברופין. כל מה שאני רואה פה עם החיי חברה זה נכון? כאילו יש פה אינטראקציות וזה? ברור, נורא כיף פה. אני גם גרתי כאן. איפה? במעונות. באמת? כן. אז היה שמח. היה ממש שמח. כן. אני מרגיש שזה שונה מכל המוסדות האקדמיים שיצא לי לראות בחיים שלי, ויש פה אווירה אחרת ופסלים וירוק. והשאלה, אם אני רוצה ללמוד, האם יש הבדל אם אני לומד את זה כאן ברופין, או אני לומד את זה באוניברסיטה אחרת? תוכנית הלימודים זהה. הרעיון הוא שאתה מקבל בשנה הראשונה את האפשרות להוכיח את עצמך, אתה לומד את כל מקצועות החובה כפי שנלמדים באוניברסיטאות, אותו דבר, ואתה נבחן ונבדק, ואם אתה מצליח, אתה ממשיך. אם לא, אתה נושר. זאת אומרת פייר פליי. לגמרי. אני מה זה מודה לך? אני מקווה ששנה הבאה תראה אותי פה על ספסל הלימודים, אני לא בטוח באיזה מגמה, אז תהיה לי חשק.